אתה לא רוצה את זה? אתה לא רוצה את זה שאתה שבע מדי? לא. למה? רגע, מה התכוונתי? הוא מרגיש שהוא שבע מאוכל. מאוכל. כן? למה? מה הבעיה לזה? זה מונע ממך לחוות עכשיו שהכל טוב. כן? תכלס. אולי, אני לא יודע. מה אולי? עכשיו אמרת, מה אולי? לא, אבל אולי אין דבר כזה. אם לא היית סבלה מדי, זה אבל נושא השיחה. אותו פעם עובר נושא. לא, זה לא נושא. נושא השיחה, השאלה אני רוצה שאלה, האם שאלנו אם יש דבר כזה שהכל טוב או לא? שאלנו את השאלה הזאת, לא שאלנו. אז זה לא טוב שלא שאלנו. אה? זה לא טוב שלא שאלנו. לא, אבל זה לא הנושא. מה זה זה לא הנושא, אבל אם... מה אכפת לי אם יש כזה דבר או לא? אני מנסה להבין מה הבעיה כרגע. כרגע אתה אומר, אני לא רוצה... אבל זה כל העניין, אולי אין בעיה. אולי... רק, אתה אומר, אם אין פתרון, אז גם אין בעיה. זאת אומרת, אם אני אוכיח לך שתמיד אתה תשאר חולה, אז אין בעיה שאתה חולה. זה מה שאתה, זה החשיבה שלך. כן, יכול להיות. כן, יכול להיות. אם אין פתרון, זה אומר שאין בעיה. זה באמת, יש קשר בין המשפטים. אה? אם אין פתרון, זה אומר ש... זה אומר שאתה בעיה חמורה. זה אומר שאין בעיה, זה אומר שאתה בעיה עוד יותר חמורה, כי גם אין פתרון. לא, לא בהכרח. אם אין פתרון, אז... מי אמר שאין פתרון, אבל אולי... רגע, אתה מסכים איתי שיכול להיות אבל שאין בעיה בכלל? יכול להיות שאין פתרון, אבל יכול להיות שגם אין בעיה, נכון? כן. אז מה אנחנו כאן לדעות? מה רצוי קודם לבדוק? אם יש פתרון, אין פתרון, אם יש בעיה, אין בעיה. מה רצוי לבדוק? אם יש בעיה, אין בעיה. אז מה אני שואל? אז אני לא מנסה לנתח אם יש דבר כזה שלמות כן או לא. אני מנסה לבדוק למה אין לך שלמות, בוא נבדוק אם יש בכלל בעיה. אתה כבר רץ לבדוק אם יכול להיות מצב שבו לא יהיה לך שום רצון, אם זה טוב, אם זה לא טוב, אתה כבר בלב. לא, אבל אם אין פתרון זה אומר שגם אין בעיה. זאת אומרת שאם אני מרגיש שחסר לי משהו בשביל השלמות... איזה שלמות? איזה שלמות? מה? אתה כרגע לא רוצה את כל המציאות כפי מה שהיא, כי יש לך תחושה שאתה שבע מדי, נכון? זהו, זה בעיה. מה אתה מספר לי, יש שלמות, אין שלמות, איזה שלמות? כרגע, ברגע הזה, אתה, יש משהו שאתה לא רוצה במציאות כרגע? אמרת דוגמה. כן. אם היית כל יכול, היית משלם משהו במציאות עכשיו? כן, זה יכול להיות. אתה לא יודע? כן. אולי אתה עושה כיסא יותר נוח, אני יודע מה, משהו, אה? כן, אבל אחרי שתי דקות הייתי צריך לשנות אותו. אתה תראה למה שאני שואל, אתה כל הזמן קופץ. עכשיו בחוויה שלך, אם היית כל יכול, היית משלם משהו? כן, יכול להיות. אני לא יודע, אני באמת לא... אתה באמת לא יודע? כנראה שכן, כן, הייתי משנה. מה, עזוב כנראה, מה אתה חושב? הייתי משנה, אבל... מה היית משנה? זה בעיה נוספת, יש את הדפוק שתדלה שיש עוד בעיה אחר כך זה נכון, אבל זה לא השאלה עכשיו. זה לא השאלה, אל תקפוץ לנושא אחר. כרגע, אם היית כל יכול, היית משלם משהו? כרגע, ברגע הזה, היית אומר, בוא נעשה פה תמונה יותר יפה, היית, לא יודע, משהו? כן, הייתי עושה, כן. מה היית עושה? למשל... מה, אתה בן אדם מאוד צנוע, אתה לא יודע, אומרים, אתה כל יכול, אתה כל יכול, אין לי מושג מה אני עושה. מוקח צנוע, אין לך איזה כמה תוכניות מגירה, מה אתה עושה? עושה הרבה כסף שיהיה לי. מה אתה עושה? אתה אומר, בבנק, בוא נחליף את המספר, נגיד. כן. זה אומר, נגיד, שאתה טיפש. כי מה, אתה שכן, היית אומר, אני עושה שלא צריך כסף. ואין, אבל הטיפש, אני אומר, עשו, מה, שלא צריך, אני כל יכול, לא, בוא נסתפק שלי יותר. זה טיפש. אבל בוא נגיד שכרגע, אתה רוצה שבבנק שיהיה עוד 10%. נכון? אתה צריך 10%. אתה מסתפק למועט. תוסיף 10, אכפת לך. 20, 30, 100. למה אתה תוסיף? לא חשבו לך, בסדר? הוספת עוד 10. זאת שכרגע אתה לא חווה סביעות רצון למציאות, כי אין עוד 10%, נכון? נכון? למה? כדי שאני אוכל לעשות מה שאני רוצה. למה כרגע אתה לא חווה שלמות? אתה אומר, אני לא חווה שלמות, כי בבנק אין עוד 10%. למה? לא, אבל זה סתם אשליה. אתה תענה למה שאני שואל. למה? כי המוח מטנטר באיזושהי צורה. לא הבנתי, אתה כרגע חווה שלמות? לא. למה לא? כי זה סוג של תעתוע כזה. לא מבין אותך, האמת. אתה עונה לי, לא, אתה חווה שלמות או לא חווה שלמות? לא חווה שלמות. למה? אל תגיד לי, אני מתעתע בעצמי. כאילו... תסביר לי למה אתה לא חווה שלמות, אני לא מבין. תתחיל, אני לא כרגע לא חווה שלמות, כי תתחיל, תכניס את השאלה בתשובה. אני לא חווה שלמות כי אני לא... כרגע? כרגע כי אני... כי? סיבות שאני לא מסוגל להסביר, שאני מתבונן בהם לעומק.
לא, אז לעצור, אבל לעומק אנחנו נסביר ביחד, מה אתה כן מסוגל להבין, מה אתה כן מבין? כל מיני דברים, כמו כסף... אז אני מנסה להבין למה, בוא ננסה להבין למה. אין, אי אפשר להבין את זה. מה זה אי אפשר להבין את זה? ניסית? כן. אתה בטוח שאי אפשר להבין את זה? כן, אי אפשר להבין, אני לא יכול למצוא סיבה למה. מה, אני שואל, תראה, אתה שם שאתה לא עונה למה שאני שואל. האם אתה בטוח ב-100% שאין אפשרות להבין את זה, כן או לא? לא, אני לא חושב. אז למה אתה משקר? אתה יכול לענות לי לשאלה הזאת, זו שאלה יותר רצינית. למה אתה משקר? סתם, למה? מה אני אוכל לשקר? למה אתה אומר, אין אפשרות אם אתה לא בטוח שאין? כי זה מרגיע. מה? כי זה מרגיע. אם עד עכשיו לא מצאתי... זה מרגיע אותך שאין פתרון. לא, אבל לרגע אחד זה מרגיע. זה מרגיע אותך שאין פתרון. עדיף שתשקר שתגיד שיש פתרון. או שתשקר שקר אחר, תגיד שאין בעיה, אבל לשקר, עד שאתה כבר משקר, אתה משקר שאין פתרון, שקר על משהו אחר. שקר, תגיד, אני לא באמת רוצה את הכסף, לא נאמר, שקר שקר אחר, למה לך להגיד לו, אני רוצה אותך, אבל אין פתרון. שקר כבר על משהו של תורתך. אתה משקר על השקר של רעתך, אתה אומר, לא, הבעיה היא אמיתית, אבל אני בוא תשקר, נגיד שאין פתרון. גם הבעיה יכול להיות לא אמיתית, באמת יכול להיות שאני לא רוצה את הכסף. אבל אתה אמרת שאתה רוצה אותו. אז אני מתחרט. לא מתחרט, אני אומר שאני רוצה אותו, אבל שאני מתבונן לעומק... אתה כרגע חווה שלמות? לא. אתה כרגע רוצה משהו? כן. מה אתה רוצה כרגע? אם הייתי אומר לך שיש כפתור שכשאתה לוחץ עליו אתה מרגיש יותר טוב, היית לוחץ עליו? אתה לא יודע. אתה מבחינתך מספיק לך טוב, כמה שזה מספיק, לא צריך יותר. לא, מניסיון כאילו של העבר. מה זה קשור עכשיו? תכלס, היית לוחץ עליו או לא לוחץ עליו? לא לוחץ עליו? אתה אומר, עזוב, לא צריך. יכול להיות, אני לא יודע. יכול להיות שלא. אני לוחץ, אבל... נגיד שלא. הייתי קופץ על הכפתור. אם לא, אם לא, אז למה אתה אוכל? אבל מניסיון אתה יודע שזה שתוכל לתת עוד פעם רעב, נכון? למה אני אוכל? רגע, אתה מסכים איתי? כן, מסכים. מה אתה מסכים ש... שאחרי שתאכל, אתה עוד פעם תגלה שאתה רעב, נכון? אז למה אתה אוכל? תבין, זה לא קשור, אתה בכל זאת ממשיך לאכול, נכון? לא, אבל זה... הפסקת לאכול לאחרונה? הפסקת לאכול, אמרת שאתה עכשיו מסבר, אתה חמיד. לא, לא הפסקתי לאכול, אבל זה כל העניין, שלא... אז אל תגיד לי שאתה לא עושה משהו כי אתה יודע שמחר זה ייפסק. מה הקשר? יש משהו בעיניך לא מושלם כרגע במציאות? זה לא מסובך. אם היית אלוהים, היית משנה משהו? היית עושה שולחן יותר גבוה, אני יודע מה. לא, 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 אני הייתי משנה את השאלה הזאת. ברור, אתה לא מוכן להתייחס לשאלה החשובה. אתה אומר, בוא נשאל את כל השאלות חוץ מאת השאלה עצמה. בוא נשאל האם יש פתרון, בוא נשאל אם זה תלוי בי, בוא נשאל, הכל תשאל, חוץ מלהבין למה אתה רוצה, הכל תשאל. זה נעשה הפוך, מה אתה לא רוצה שנשאל? מה לא בא לך שנשאל? לא, לא שלא בא לי שנשאל, בא לי שנשאל. הנה, עוד פעם לא עונה. בוא נשאל מה השאלה, באמת, כי הרי תשובה... בפשוטות, השאלה זה מה הרצון, מה אתה רוצה. יפה, אז מה זה הרצון הזה? מה זה? לא יודע, אתה לא יודע מה זה, מה אכפת לך מה זה? תכלס אתה רוצה? מה אכפת לי מה זה? אתה רוצה משהו? כשאתה נכנס למכולת, אתה לא לוקח שום דבר עד שאתה לא יודע מה זה רצון? לא. כשאתה עכשיו ניגש לאכול, אתה אומר, עד שאני לא מבין מה זה רצון לאכול, אני לא אוכל? לא. אתה אוכל, נכון? נכון. זאת אומרת, צריך לנסות לפתור את הרצון גם בלי שאתה להבין מה הוא, נכון? אתה יודע, זה מה שאתה עושה. זה עושה שאני עושה את זה, זה לא אומר שזה טוב. אז בוא, מה אכפת לך חכה רגע. מה זה מאכפת לי? כבר הבחרתי את הרכבת אם ככה, מה זה מאכפת לי מה עוד? אני כבר בתוך... אני אכל לבוא ונעשה להבין, אתה כרגע רוצה משהו? כן. רצון זה תחושה שרע לך, בסדר? אתה רוצה מה זה רצון? רצון זה אומר שזה טוב, זה רע. לא, זה לא משנה, זה טוב. לפני שהרצון, שאני... או שאני... אתה עכשיו עובר קדימה מדי. אני רוצה עוד פעם לחזור לרמה המוחשית. ברמה המוחשית, מה כרגע אתה רוצה? אני רוצה משהו. מה משהו? אני רוצה שתניח שאלה הזאת. לא, למה? זאת השאלה? מה, אתה מתכחש לכך שאתה רוצה משהו? לא, אני רוצה, אז מה אם אני רוצה?
אבל זה מה שמציק לך. מה, בתכלס, בינינו, מה מונע ממך לחוות שלמות? שאתה לא מבין מה זה רצון, או שאין לך כסף בבנק, אין לך זה ואין לך זה, מה יעשה לך? שאין לי את כל הדברים האלה. יפה, אז בוא נבדוק, אז הם יותר מוחשים, נכון? אותם אתה יותר רוצה מאשר... אבל הם, כשאני בוחן אותם, אין מהם ממש. אבל בכל זאת הם... מה זה נקרא אין מהם ממש? אבל יש בהם משהו, בכל זאת. כן. אז מה יש בהם? אני לא יודע. גם את המשהו, מה יש בהם, אני לא יודע. אבל עובדה שאתה יודע למצוא אותם. נכון. למה? אז בוא ניקח רצון אחד, לא של הפילוסופים, בוא ניקח רצון אחד ונבדוק אותו. בסדר? לא פילוסופי, אני יודע שאין בו, אני בכל זאת רוצה אותו. בוא ניקח משהו אחד ונבדוק אותו. אוקיי, אין יש לי כסף. כן, למה אתה רוצה שבבנק יהיה עוד אפס? כדי שאני אוכל לעשות דברים אחרים. אם עכשיו היה עוד אפס, אם עכשיו היה עוד אפס, היית עושה עוד דברים עכשיו? עכשיו לא. נו, אז מה מפריע לך? מה אכפת לך אפסים יש? זה דופק להם, שזה לא... אבל אמרת שזה מפריע לך, זה הפסיק להפריע לך? אתה היום מצאת, אתה היום מוצא מפה בתחושה שיותר כסף לא מפריע לך? עכשיו אתה רוצה לרחובות וצועק, איזה כיף לי, כסף לא מפריע לי יותר. זהו, סיימנו את פרשת הכסף. מהרום. למה לא? זה, בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק את הדבר הזה. יש פה שקר כלשהו, כי מצד אחד אני אגיד שזה לא אמיתי. מצד שני אתה ממשיך לרצות את זה. יש פה משהו לא ברור, נכון? אז בוא נבין. אז כרגע אתה לא חווה שלמות, או כי בעלי סיבות אחד מהם זה שאתה רוצה יותר כסף. כן? שמים עליך עוד 10 אפסים, היית מרגיש יותר טוב, נכון? נגיד, לגבי הכסף. כן. למה? אין למה, ככה. כי זה מה שאני רוצה. אז אתה סובל בלי סיבה עכשיו לחזור אותך לפעם הקודמת? לא יודע כי זה מה שאני רוצה. מי שיכול לתת לך שוקרים, הוא אומר לך למה ככה, זהו, אתה מספיק, נכנע. אתה לא מנסה לברר. לא, נניח שאני רוצה. אז מה הבעיה? אז אני רוצה, כי זה מה שאני רוצה. אין בעיה, בזה שאתה רוצה זה לא בעיה. אתה מבחינתך לרצות זה טוב? לרצות זה טוב? כן, אם אני מצליח למלא את זה, כן. למה אתה רוצה למלא את זה? כי זה לא טוב לרצות. אם זה כל כך טוב לרצות, אז למה אתה רוצה למלא את זה? זה טוב לך שאתה רוצה עכשיו כסף? לא. לא. כי אם זה טוב לך, אז למה אתה עובד? זה טוב לי שאני רוצה. לא, זה לא טוב לי, אני לא רוצה לרצות, אני רוצה להתפטר מהרצה, נכון? נכון או לא? אם באמת אתה מרוצה מזה שאתה רוצה ואין לך, אז למה אתה עובד? למה אתה עושה פעולה כדי למלא את הרצון? אבל אתה כל היום מתעסק בלמלא את הרצון, נכון? תכלס. זאת אומרת, שאתה לא באמת שמח מכך שיש לך רצון, אחרת היית מתעסק למה ולמלא אותו, נכון? לא, אני לא שמח שיש לי חוסר של משהו. רצון בלי למנה אותו זה חוסר. רצון זה חוסר. נכון, זה מה שאני לא רוצה. יפה. אז אני מנסה להבין למה אתה כרגע רוצה עוד כסף. למה אתה מרגיש שחסר לך? כי אני עסוק בדברים שאני לא רוצה. למה אתה לא עונה למה שאני שואל? למה? עניתי למה שאתה שואל. אז תתחיל את השאלה. תכניס את השאלה פנימה. אני כרגע... אני כרגע רוצה עוד כסף, כי אני לא עושה באמת את מה שאני רוצה. כי אם הייתי עושה... כרגע. כרגע. כרגע בחדר הזה. אם עליך עכשיו עוד כסף בבנק, מה זה המשנה לכרגע? כרגע זה לא המשנה. אתה בטוח? כן. עוד פעם, אתה אינו בטוח שלך? כרגע מה זה משנה? מה זה רלוונטי? תקשיב, אתה אומר, כרגע מה זה משנה? אתה עולה לי בשאלה? זה שאין לך תשובה. זה שאין לך תשובה לשאלה מה זה משנה כרגע, זה לא אומר שזה לא משנה כרגע, נכון? זה לא הוכחה שזה לא משנה. נכון? אז קודם כל, אל תענה לי בשאלות. שאלות זה לא הוכחה לכלום. ושיש לך שאלה זה לא הוכחה, אוקיי? עכשיו, דבר שני, אתה לא בטוח. אוקיי? עכשיו נשאל עוד פעם. כרגע, מה חסר לך כרגע? כרגע אם היה לך עוד כסף או פעם, זה היה לך עוד מצב רוח. אתה משנה את המצב רוח שלך כרגע, זה לא משנה. אולי כן, אני לא יודע. עכשיו אתה מתאימה אולי. בעת 10 מיליון. עכשיו אתה מקבל שיחת טלפון, יש לך עוד 20 מיליון. אבל סתם תעתוע, האמת. יואו. לא, אני סתם תעתוע. אתה לא עונה, אתה עוד פעם מתחמק. אני
לא, התשובה היא כן, אבל שאני אז תעצור, עזוב, אל תקפוץ עליו, כן, חכה, כן. אם כרגע היה לך עוד כסף, כרגע היית חווה יותר טוב, נכון? למה? סתם זה שיגעון, מה למה? אז אתה מסכן כרגע בגלל שיגעון, אתה כרגע חווה רע, סתם. אתה לא בעבוד חמורה. אתה מבין? אני חושב שאתה לא משוגע, אני חושב שיש פה שכל. מה שלי, אנחנו חושבים, קופצים ישר למסקנה, אבל יש דברים שעדיין הן קליפות שאנחנו צריכים להתפטר מהן. למה אתה חושב שזה כסף? כי וואלה, אני אוכל לעשות ככה, אני יכול להיות ככה, אני אעשה ככה, תוציא את זה. כי זה... דבר, שוציא. אני חושב שאתה לא חווה את זה כחדות גם. אני גם אשמח מאוד אם יהיה עכשיו איזה 2 מיליון שקל ככה, ככה פתאום אני... למה אבל? אני חווה שאין בעיה. אל תתאמם, אל תשחק אותה למה. גם אתה רוצה, מה זה למה? כן, תראה. אבל שאני יודע, גם לי יש הרבה סיבות. אני עושה... אז דבר, תוציא אותה. אני אעבור, אבל כרגע, תראה, אני יודע מה הסיבה שכרגע חשוב לך שם כסף, אבל כרגע. אני יודע מה הסיבה. ברור שאין סיבה. לא, אין שום סיבה, אלה פשוט ראש שקט יותר. לא פעם אתה, אבל אין שום סיבה. אתה תמיד תמשיך להגיד שאתה לא בטוח בהם, אה? יהיה לי שקט במוח. כרגע. כן. למה? איזה, מה יהיה לך? אז מה אתה רוצה בעצם? כרגע שקט במוח כרגע? כן. אוקיי, מה אתה רוצה? שקט במוח שמה? שמחר... דוגמה, בוא נפרט. אם כרגע היה לי בבן... כל הרצונות שלי. שנייה, אם כרגע היה לי בבן ככה וככה, אז כרגע היה לי יותר שקט במוח. נכון, כרגע היה לי... ובגלל שאין לי, אין לי שקט במוח, אז רע לי. נכון. אז קודם כל אתה כרגע לא רוצה את הכסף, אתה כרגע רוצה את השקט במוח, נכון? נכון. בטוח? בטוח. נחזור פעם לסיפור הכסף? סגרנו אותו כרגע? סגרנו, כן. אז בוא נתחיל מההתחלה. למה אין לך ברור, מה חשבת? אתה כרגע חווה שלמות, אם היית אלוהים, היית משנה משהו? כן, יש לך רצון. כן. מה אתה רוצה? שיהיה לך שקט במוח, נכון? ממה אין לך שקט במוח? עם כל מיני מחשבות. ממה? אנחנו יודעים שזה מחשבות. מה, אנחנו חייבים לתת דוגמה, דוגמה אחת עד שנפרק אותה, עד שתגיע, הנה, זה הדבר. תבין מה אנחנו עושים פה. אבל זה בדיוק העניין. מה אני שאלתי? מה אני שאלתי? למה אין שקט במוח? למה אתה רוצה שקט במוח? לא. שאלתי אם אתה מבין מה אנחנו עושים פה. מנסים לברר מה הבעיה. לא. אז מה? אמרתי, אנחנו לוקחים דבר אחד ונחקור אותו עד הסוף. אבל אל תענה לי בתשובות מעורפלות, יש לי מחשבות, זה לא סיפורים, אני רוצה משהו אחד. עד שאתה מבין בדיוק מה הדבר שמציק לך. בדיוק, שתהיה בטוח, הנה, זה הדבר. אוקיי? לכן אתה צריך לשתף פעולה, לא להתכחש לבעיות. אוקיי? זה כמו שאתה בא לדוקטור, הוא עושה לך ככה פה, שואל לך כואב, לא כואב, עד שהוא רוצה, הנה פה כואב, הנה זה הרנטגן, הנה פה פתרנו. בסדר? אותו דבר. עכשיו אנחנו מההתחלה. אתה כרגע לא חווה חופש מוחלט, יש לך רצונות. אחד מהם זה לעשות שיהיה לך כרגע שקט בראש. שקט בראש ממה? מה מציג לך? מלמשל מחשבות על בת זוג. אז אתה צריך את הכסף בשביל הבת זוג עכשיו? סתם, תגיד כן, לא יודע. אז קודם סיפור הכסף היה בעצם רצון שאמור לממש את הרצון של הבת זוג? כן. אוקיי, אם כרגע עשתה הבת זוג... תראו לחול או כל מיני, אולי לא... לא, תיקח אחד תיקח אחד. מה אחד? תבחר אחד. לא לעבוד. אתה לא רוצה לעבוד? אתה רוצה לנסוע לחו"ל? יש כל מיני דברים. תיקח אחד, לא עזוב, תיקח אחד. תיקח אחד, לא לעבוד. אוקיי, אתה כרגע מוטרד מזה שאתה מחר צריך לעבוד. זה מה שאתה אומר, יש לך חוסר שקט נפשי. כן. מה אם אתה תחזור מה שאמרנו, לפני שאנחנו מתקדמים. כרגע אתה מוטרד, אתה מכך ש... אני שמחר אני צריך לעבוד. למה? כן, לא פחות כרגע. כרגע יש לי מחשבה שאני לא אוהב את העבודה הזאת. כרגע. כן, כרגע. יש בעיה? מה הבעיה כרגע? המחשבה. ש? המחשבה שאני לא אוהב את העבודה הזאת, ואם אני הייתי יכול לא לעבוד בה, הייתי עכשיו יותר רגוע.
אוקיי, למה המחשבה הזאת בעתיד? זאת אומרת, יש לך כרגע, זאת אומרת, כרגע אין בעיה ממשית, אבל יש... נכון. בא במחשבה, אתה יודע, אני כרגע חושב, אני רואה את עצמי עובד ולא מתאים לי המחשבה הזאת. נכון. למה? מה אתה בעצם כרגע? כרגע אתה רואה בראש תמונה. נראה לי. אתה כרגע רואה בראש תמונה, אתה אומר, התמונה הזאת גורמת לי להרגיש רע. נכון. אתה רואה את עצמך מחר במשרד, ואתה כרגע מרגיש רע בתמונה הזאת. נכון. למה התמונה הזאת גרמת לך? התמונה הזאת גרמת לך להרגיש רע? לא. אם זה התמונה שלך... רגע, רגע, אם זה התמונה שלך במשרד? רגע, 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 למה? כי לתמונה הזאת יש הקשרים. מה אכפת לך? מה הקשרים? יש תמונה תמונה, מה אפשר לך תמונה? אני אתן לך את התשובה, בסדר? כי התמונה הזאת שלך במשרד, היא גורם לך לחוות שעכשיו אתה במשרד. מבחינתך היא עכשיו במשרד. אז לא, אני רוצה לך לדעת להסביר. אתה, כשאתה רואה את התמונה בראש שלך במשרד, אתה בעצם חווה שעכשיו אתה במשרד. זאת אומרת, שאתה לא באמת נמצא. לא, כשמחר אני אהיה שם. מזכיר או משהו. כן, חלקית, כן, נכון. אתה כרגע באופן חלקי נמצא כרגע במשרד. נכון. אתה כרגע חווה את אי-נעימות של המשרד. נכון? נכון. שאתה לא באמת נמצא פה עכשיו. אתה נמצא גם פה, גם במשרד, גם בטיול, גם בבנק, נמצא מלא מקומות. נכון? נכון. אתה גם נמצא בבעיות שיהיה לך בעוד 20 שנה, נכון? אתה כבר דמיין את בעוד 20 שנה איזה בעיה, אתה עכשיו נמצא שם, עכשיו אתה נמצא לפתור בעוד של עוד 20 שנה. נכון. אתה גם עכשיו נמצא באמצע מריבות של בעוד של אופן, אתה מלא, יש לך מלא עולמות, אתה בעולמות מקבילים, אתה נמצא בכל הזמנים בו זמנית. נכון, נכון. אוקיי, עכשיו, אז בוא נחזור מההתחלה. אתה כרגע לא חובש למות, כי כרגע אתה באמצע עבודה, באחוז. כרגע... ובאחוז אחר אתה עומד מול מישהי שאומרת לך לא רוצה, באחוז אחר אתה עומד מול הבנק, אתה רואה אין. אתה כרגע במלא מקומות בו זמנית. נכון. וכולם עושים לך כאב ראש. עכשיו בוא ניקח אחד אחד, ונבדוק מה הבעיה בהם. נגיד עכשיו אתה עומד, אתה עכשיו באמצע עבודה. כי אתה באמת עכשיו נמצא עבודה, אתה כאילו חווה תחושה של עבודה, אחרי את העבודה בן אדם מציקה לך, נכון? אז בוא נגיד שעכשיו אתה בעבודה, מה אתה לא רוצה, ואז אתה לא חווה שלמות כי אתה לא, כי אתה בעבודה. כן. למה? כי אתה לא רוצה את העבודה. נכון. למה? כן, לא אוהב אותה, לא רוצה... מדהים, כי יש... מה זה עבודה? זאת אומרת, אני בעבודה, מה זה נקרא? מה זה אומר? הוא אומר שאתה כרגע בראש רוצה אותך תמונות. כן, שאני עושה משהו בשביל משהו אחר, ואני לא באמת... ואם לא היית בעבודה, לא היית בטיול, לא היית עושה משהו בשביל משהו אחר. אבל אז הייתי נהנה מזה. למה? כי זה מחשבות שיש לי בראש גם. מה? זה המחשבות שאני חושב על כל מיני דברים. אתה שמת לב שלא נדע למה ששאלתי? אתה מתחמק? למה היית נהנה מזה משהו? למה מזה אתה נהנה ומזה אתה לא נהנה? למרות שלא אכפת למה היית נהנה בתיום, אכפת למה אתה לא נהנה בעבודה, למה כשאתה עובד, יושב וכותב מסמך, למה אתה לא נהנה מזה? מה הסיבה? מה זה מפריע לך? כי יש מחשבה שאני יכול לעשות משהו אחר יותר טוב. זאת אומרת שזה לא מספיק טוב עבורך. נכון. למה? אתה אומר כי תמונה אחרת תגרום לי להרגיש יותר טוב. נכון. כן, למה התמונה הזאת לא מספיק טובה? למה? מה יש לך נגד העולם? מה יש לך? ג'וק שאומר, לא, לא, זה מה פתאום, זה לא טוב, לא, שם זה יותר טוב, למה? זה... אחת השאלות. למה? מה אחת השאלה תסביר? למה אני חושב שבמקום אחר, בתמונה אחרת, יהיה לי מקום, יהיה לי יותר טוב שם. מה יש לך נגד התמונה? מה? אתה רוצה לקבל את עצמך? תתחיל את השאלה, כאילו, התשובה, תכניס את השאלה, ואז אתה תחזור לעצמך לימוד, להגיד תשובות שלא עונות. אוקיי, אז תעשה טובה, תחזור על השאלה. כאילו, תתחיל את זה. אני לא רוצה את זה, כי תתחיל. אני לא רוצה... אני כרגע באמצע העבודה, לא, קודם כל שתבינו, הבעיה שלו של העבודה זה כי כרגע הוא חווה חלקית שהוא בעבודה, זאת אומרת את הנקודה? הוא כרגע מבחינתו בחוויה של עבודה. את כרגע מבחינתך לא חווה שלמות, כי יש לך בראש בעיה מהבית, משהו, בסדר? כל אחד יש עוד הבעיה שלך. איך הרי יש לך איזה סוג של... אתה יש לך כרגע בראש, נגיד דוגמה, פעם, נגיד כרגע אתה יכול להיות שאתה חווה,
בעיה עתידית אפשרית. נגיד שיום אחד אני אהיה חולה, ואז אתה כבר מדמיין את עצמך עם הבא, וזה מה, אתה כרגע שם. ואתה כרגע שם בחוויה, אתה כבר שם נמצא. אתה עכשיו באמצע לפתור את בעיות העולם, יש מלא בעיות בעולם. אתה עכשיו פותר את הבעיות בעולם. הרבה פעמים, אני כמעט רוצה את עצמי במקום עצמו. לא בחדר, אתה נמצא מלא מקומות. כן. כן, אז אנחנו, אוקיי, עכשיו אנחנו נסים לראות. נגיד שעכשיו אתה בעבודה, מה הבעיה בעצם בכך? מה הבעיה? הבעיה שיש מחשבה עוד פעם, תתחיל את השאלה. הבעיה שאני בעבודה, ואני חושב שיש מקום אחר שאני שם, שיהיה לי יותר טוב. היא בגלל ש? היא בגלל שיש מחשבות כאלה. מה? שאני תוך כדי שאני עובד, במחשבה, אבל למה זה לא מספיק טוב? כי אני... האם אתה מבין שהמחשבה הזאת היא זו שדופקת אותך? אתה מבין את זה? שאתה לא מבין את זה. אני מבין את זה. אני מבין את זה. ראיתי חופשי גם העונות אצלי בראש. זה לא יעזור לך, כי הן מחשבות אחרות. כן. לך מחשבות בלי כל הראש. ולא יעזור לך, עדיין. אתה צריך לחתוך את העני שלך, להעלים אותו. נכון, אני יודע. זה, אני יודע. או שתמצא דרך להתאבד. שתהנה מזה שחסר לך. מעצם זה שחסר לך תהנה, ולא תרוץ למלא אותו, תהנה מעצם החיסרון. כן, אבל אני לא ענית על השאלה, שהיא גם אני... בסדר, אבל בסוף, אם תצליח ליהנות מעצם החיסרון, זה עצמו דבר גדול. כשאתה אומר את השאלה, למה התמונה הזאת יותר טובה מהתמונה הזאת, זה אומר בעצם, מה ההבדל בין טוב ורע? לא מה ההבדל בין טוב ורע.